פתאום התחלתי להבין מה המשמעות של ספורט, שינוי תודעתי, שינוי של אורח חיים בריא, איך זה מכניס לי יותר אנרגיה לחיים, איך אני בעצם הופך להיות בן אדם אחר. הבנתי שספורט זה הדבר שבעצם מקנה לי ביטחון עצמי. ספורט נותן לי להיות אדם חזק יותר, ספורט נותן לי להיות יצירתי יותר, חימוני יותר, אנרגטי יותר. ספורט בעצם אני לוקח אותו ומשליך אותו על כל תחום בחיים שלי. זה בעצם, נתחיל מזה, ספורט. קלטתי והבנתי שיש לי אפשרות על אותה שעה, באותו מסגרת שעה, להרוויח יותר כסף. אם אתה רוצה לפתוח עסק, זה לא לנטוש לגמרי את מה שיש לך ובנית, גם אם אתה מייצר משהו ברמת ההכנסה, זה לעשות שיפט בהדרגתיות. אתה רוצה להוציא משהו, סבבה, תכתוב תוכנית פעולה. אתה רוצה ליישב את זה על תוכנית עסקית, סבבה, תרשום את המספרים בנקודות על מנת שתראה שיש לזה התכנות כלכלית ותצא לדרך. תוך כדי תנועה הדברים יתבהרו, אל תחכה שהכל יהיה מושלם, יפעם לא מושלם. לגעת ולהשפיע על הרבה מאוד אנשים. מה קורה אנשים? כאן לידור דיין, והיום במסגרת, כמו שאתם רואים בזמן האחרון, אני מראיין אנשים, יזמים. נמצא איתי חבר יקר, קודם כל לפני שהוא יזם ואיש עסקים, שי אלנקרי. תודה רבה, מה קורה? טוב, טוב לראות אותך. Welcome back to Israel. כן, כן. תודה לך קודם כל על הזמן, ושככה הפנית מהזמן שלך, לשבת איתי. אז ככה לפני, בואו ספר לי ככה בקצרה, מי זה שי אלנקרי, לאלו שאולי לא מכירים אותך עדיין. וואו, קודם כל ככה, נתחיל מזה שאני פריק של ספורט, נתחיל מזה, איי. שם בתור ילד תמיד רדפתי אחרי כדורים, אחרי אפיפונים, אחרי אביזרים, אחרי אנשים, תמיד רצתי, תמיד מצאתי את עצמי בתנועה. בתור ילד, מתישהו באיזשהו שלב בחיים, עליתי במשקל, יש לנו נטייה ברוך השם אצלנו בבית, לעלות במשקל, והמשקל העודף, על אף שהייתי ספורטאי, על אף שאהבתי ספורט, פרי והציק. וברגע שנכנסתי, אתה יודע, את הגורם של ספורט לא רק כפן, אלא גם כצד יותר מקצועי. כדורגל מקצועי, ריצה מקצועי, פתאום התחלתי להבין מה אני מכניס לפה, אגב בכיתה ב' זה כבר קרה, פתאום התחלתי להבין מה המשמעות של ספורט, שינוי תודעתי, שינוי של אורח חיים בריא, איך זה מכניס לי יותר אנרגיה לחיים, איך אני בעצם הופך להיות בן אדם אחר, ולימים, אתה יודע, עם כל מה שעשיתי עם המרתונים ואולטרה מרתונים שרצתי, הבנתי שספורט זה הדבר שבעצם מקנה לי ביטחון עצמי, ספורט, נותן לי להיות אדם חזק יותר, ספורט נותן לי להיות יצירתי יותר, חיוני יותר, אנרגטי יותר. ספורט בעצם אני לוקח אותו ומשליך אותו על כל תחום בחיים שלי. זה בעצם, נתחיל מזה, ספורט, בחיי, פריק של ספורט. כן, אז לפני שאנחנו בכלל עוברים לצד היזמי שלך, זאת אומרת, ירדת במשקל, זה היה באזור גיל 7-8? לגמרי, בגיל... אז מה עשית בזמן הזה? כי יש לא מעט צעירים שמסתכלים על זה, וגם מנסים דיאטות ודברים. אז א' כל, מה גרם לך להתחיל, והאם היית באיזה סוג של מסגרת, או שעשית את הכל לבד? לא, אז לבד, היה לי כוח, מסתבר ככה, שהיה לי כוח רצון מאוד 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 חזק כבר בגיל צעיר, בגיל 8, בכיתה ב', טקס הענקת ספר תורה, ואני בעודף משקל, אמרו לי, תשמע, יש דרך אחת, ואת המשפט הזה לקחתי לכל החיים. תאכל כמה שאתה רוצה, רק תחתוך לשתיים. תחלק לשתיים. מה שעשיתי, חתכתי את כל העוגות לחצי, ואכלתי את החצי השני. אז זה שיטה, אבל באמת לקחתי את השיטה הזאת. זאת אומרת, בעצם במילים מאוד פשוטות לילד שצריך להבין, זה תאכל פחות משמעותית. אז אכלתי פחות משמעותית. אז לא היה באותם ימים דיאטנים, או אימונים אישיים, או כל מיני דברים מהסוג הזה, ובמקביל, הבנתי, כי ראיתי את ההורים שלי עושים פעילות גופנית, אז הבנתי שלעשות ריצה, ללכת, להניע את עצמי קצת יותר יכול לתרום לי, ובאמת זה עזר. כמה אתה חושב שסביבה יכולה גם להועיל לך או להזיק לך? כי יש צעירים שבאים ממשפחות שכאילו לא ממש לוקחים את הכושר כמשהו חשוב, וכל הזמן מטיפים לילדים שלהם, תרדו במשגל, תרדו במשגל. אז מה היית עושה במצב כזה נגיד? אם היית עכשיו בגיל 10-11 מנסה לרדת במשקל והמשפחה שלך לא ממש... סיפור קצר, בתחילת דרכי כמאמן כושר, מאמן כושר אישי, ככה אזור גיל ה-20, יצא לי לאמן לא מעט ילדים ונערים. הפרויקט הראשון שלי אגב היה הכי הצעיר, ששקל בגיל 13,
הוא שקל 120 קילו. בגיל 13 ילד שקל 120 קילו. בתוך חצי שנה לערך הצלחתי להביא אותו למצב שבו הוא ירד 43 קילו. הוא הגיע לבית ספר אחרי חופש גדול, אנשים לא זיהו אותו. בקיצור, הוא היה באמת אחד הפרויקטים הראשונים שלי, אבל מה שעשיתי זה לא היה להגיד לו מה לא ומה כן, אלא פשוט להראות לו דרך. והדרך זה בעצם מה שאני הראיתי לו, הראיתי לו איך הוא היה מגיע איתי למשמרות בחדר כושר, בחופש הגדול. הוא היה רואה איך אני מתאמן, איך אני אוכל, איך אני סופר את הגרמים של באמת כל דבר שהכנסתי לפה, וזה בעצם מה שהראיתי לו. לימים אמנתי הרבה מאוד ילדים, וכשנגעתי בהרבה מאוד ילדים, ושראיתי את ההורים שלהם בבית, האמא יושבת בסלון מעשנת סיגריה בזמן שאני מאמן את הילד באימון אישי אצלהם בסלון, בבית. והמקרר מפוצץ בממתקים וכל מיני דברים. פתאום אמרתי לאמא, רגע, שנייה, בואי תשמשי דוגמה. זה הסביבה של הילד שלך, זה מה שהוא רואה, הוא רואה אותך מעשנת ויושבת כאן ואוכלת מה שאת רוצה, אז בטח ובטח שאת חייבת לשמש לו דוגמה. ברגע שאמא שינתה דוגמה, לקחה מאמן אישי בעצמה והתחילה להתאמן, התחילה לאכול בריא, ובטח שלא ישבה בסלון בזמן אימון שישנה, הילד, באמת זה היה הרגע, אחרי חצי שנה שהילד לא זז גרם, זה היה הרגע שהילד התחיל לשנות, וזה לא היה רק המשקל, זה היה שינוי תודעתי ותפיסתי. אז האם יש לסביבה שלנו השפעה? חד משמעית כן. ג'ים רוין, אחד מגדולי המנטורים בעולם, אמר שאנחנו הממוצע של חמשת האנשים שמקיפים אותנו. כן. אנחנו הממוצע של חמשת האנשים שמקיפים אותנו. תסתכל מי נמצא סביבך, ותחשוב טוב אם זה הסביבה שאנחנו רוצים, אם זה הסביבה שאתה רוצה. כן, נכון, ואגב, אם זה כאילו, גם המשפחה לא רוצה להשתנות ולא תעשה את השינוי, תמצאו סביבה אחרת, כאילו, תמצאו את האנשים הנכונים. אין ספק שמשפחה גרעינית או אנשים קרובים, אנחנו לא יכולים להחליף, הם תמיד יהיו שם. אבל אתה יכול להחליט מי בדיילי, ביום יום שלך, עם מי אתה הולך לרוץ, ועם מי אתה יושב בבר לבירה, ועם מי אתה יושב לקפה, ועם מי אתה מדבר בטלפון. זאת אומרת שאתה חוזר למשפחה, וזו המשפחה שלך, באמת אי אפשר להחליף אותם, ולהם יש מחשבות אחרות, אולי לא תוכל לשנות אותם, אבל תוכל להשתנות בעצמך ולשנות את הסביבה שלך, שאולי יום יבוא, ואתה תצליח גם לשנות את המשפחה שלך. מבלי אגב, בלי שתכריח אותם לעשות את השינוי. זה יקרה אוטומטית. אז אתה ירדת במשקל, נתת מן הסתם השראה לאח שלך, הוא גם ירד במשקל. היית מאמן כושר בעברך, נכון. אז איך משם החלטת, מתי בעצם זה קרה כל ההחלטה של אוקיי, אני רוצה להיות עצמאי, אני רוצה באמת להתחיל לפתח איזשהו עסק משלי, איזה הרהורים היו לך בראש ומה עשית באותו זמן? אז זהו, אז אחרי הרבה שנים כשאני אימנתי בחדרי כושר, עשיתי את כל התפקידים. ממדריך חדר כושר שממש שואב אבק בחדרי כושר ומשמן את המכשירים, עד לזה שמנקה את השירותים, ממש עשיתי כל תפקיד אפשרי כמדריך חדר כושר. לאט לאט התקדמתי בתפקידים, ממנהל מקצועי, מנהל מועדון, וככל שהתקדמתי יותר וראיתי יותר, אז גם עשיתי יותר דברים שהם לעצמי. קלטתי והבנתי שיש לי אפשרות על אותה שעה, באותו מסגרת שעה, להרוויח יותר כסף. הבנתי, זאת אומרת, המוח שלי התרחב. אמרתי, רגע, אם הייתי מרוויח 25 שקל לשעה במשמרת חדר כושר, ועכשיו אני מרוויח 100 או 120 או 150 שקל לשעת אימון אישי, בוא נרחיב כאן את המקום הזה. ובאמת שמתי זום חזק מאוד על כל התחום של האימונים האישיים, מהר מאוד, מהר מאוד, מהרגע ששמתי את הפוקוס על זה, תוך שנה הייתי מפוצץ באימונים אישיים מבוקר ועד ערב, סדר גודל של 25-30 לקוחות, סדר גודל של 8-10 אימונים אישיים ביום. הבנתי שוואלה, עשיתי את זה. אבל היה חסר לי משהו. הבנתי שאני כבר לא מספיק להתאמן ואין לי זמן לעצמי, ופתאום בעצם מכרתי את כל הזמן האישי שלי. אז מה עשיתי? אמרתי, איך אני יכול למנף את הדבר הזה? ואז הקמתי פה, אמרתי לעצמי, אני צריך לשכפל את צ'י, לעשות דופליקט, לעשות לזה משהו שאני לא רק אשים את הזמן האישי שלי, ואני אוכל לגעת בהרבה מאוד אנשים. הקמתי את חברת אינטרבאדי, רשת ארצית למאמני כושר אישיים, בשנת 2000, בין 2006 ל-2007, בעצם לקחתי את הקונספט שלי אימון אישי והנגשתי אותו לכל האנשים בארץ. אני הייתי, ידעתי מעולה איך לעבוד בשיווק, שיווק באינטרנט, באותם ימים גוגל אדוורדס, וכל מה שעשיתי בעצם בניתי דפי נחיתה ואתרי אינטרנט, ושיווקתי חזק מאוד אימון כושר אישי בבית בכל עיר בישראל. קירת שמונה שבצפון ועד אילת בדרום. החזקתי מאמנים, גייסתי מאמנים שהיו חתומים דרכי, הם קיבלו X, אני גביתי Y, אני הרווחתי את ה... היה לי איזשהו מרווח קטן שבו זה בעצם הרווח של החברה. ככה למעשה גדלנו. אני נתתי, סיפקתי לאותם מדריכים את האימונים האישיים, הם לא היו צריכים לגייס, הם לא היו צריכים לשווק, לא היו צריכים לשבור את הראש. אני הבאתי להם את האימון האישי עד, איך אומרים, עד אליהם. הם היו צריכים להגיע רק ללקוח, לאמן אותו בסטנדרט ובקונספט שלי. מהר מאוד תוך שנה כבר מצאתי את עצמי עם חברה ש
מגלגלת כמה עשרות אלפי שקלים בחודש רק מאימונים אישיים, דרך לקוחות שמעולם לא פגשנו, ומקביל כך ראיתי שאני מעסיק 40 מאמנים מכל הארץ. ופה הבנתי שאני וואלה, עשיתי את זה. לא הרווחתי מיליונים, אל תתאר, אבל עשיתי את זה כי הרגשתי שפתאום אני, יש לי יכולת להניע עובדים, יש לי יכולת לגעת באנשים מכל הארץ, יש לי יכולת לעשות דברים ולהניע את ה... אתה יודע, את ה... מה שרציתי, לשכפל את שי. Mm-hmm. שי עכשיו לא יכול לאמן אישי, אז שי עכשיו לא יכול לאמן אישי בכל הארץ. איך הוא עושה את זה? באמצעות אנשים ששותפים לחזון, לוויז'ן. אז אני רגע עוצר אותך פה ככה כדי שהם יבינו. אז בתקופה הזאת אתה בן כמה? 26. אז משהו שי בעצם... בגיל 26 יצאתי לעצמאות פעם שם. בגיל 26 הוא שואל את עצמו איך אני משפר את הכישורים שלי, קודם כל להיות יותר בשוק הרחב, להיות יותר ערכי, נכון? ושזה לא ייקח מהזמן שלי. המטרה שלי לפני כסף, לפני הכל, הייתה תמיד לגעת בכמה שיותר אנשים, להנגיש את הדבר הזה שנקרא ספורט לכמה שיותר אנשים. מה שזה עשה לי לחיים ושינה אותי מהקצה לקצה, אותי, את אחי או את כלל המתאמנים שלי אי פעם, אמרתי אני חייב להנגיש את זה לכמה שיותר. כן. וזה בעצם מה שעשיתי. אז במקביל גם עשיתי את זה בצד העסקי, אבל גם כמובן בצד שאני רוצה להשפיע על כמה שיותר אנשים, לעשות ספורט ולהפוך את זה לדרך חיים. וגם לעשות, כאילו שיהיה לך יותר את הזמן האישי שלך, לעשות את הדברים שאתה באמת רוצה. למלי, כמו שאמרת בהתחלה, שכאילו הייתי מאמן מהבוקר עד הערב ולא היה לי את הזמן. בחרתי את הזמן האישי שלי. אימנתי מ-6 עד 10 בלילה, אתה מכיר את זה, אתה היית שם? כן, כן. אז לכל דבר יש את התקופה שלו, תלוי איפה אתם נמצאים בחיים שלכם. אז אנשים שתמיד ישר מנסים הכנסה פסיבית, הכנסה פסיבית, אין מה לעשות. אתה תצטרך להשתמש בידיים שלך בהתחלה ולעבוד כמה שיותר אקטיבי בשביל שיהיה לך את הכסף הזה. כאילו, אם יש מקור הכנסה, לא לוותר עליו, נכון? לגמרי. לגמרי, כי בהתחלה שאתה מנסה להתחיל איזשהו משהו עצמאי, אתה לא יכול פשוט, אוקיי, אני רק בזה כשיש לך משהו שמכניס. אז זה מה שלמדתי על בשרי גם. על בשרך. כן. אז זהו, אני מאוד מאמין ומאוד מתחבר למה שאתה אומר. אני עשיתי את הטעות הזאת, אגב, כשהייתי עם 25-30 לקוחות לימונים אישיים, מרוויח, ברוך השם, לא רע בכלל, ובאמת לא היה חסר לי כלום, ילד בן 26, ואז עשיתי את הדבר הזה. הבנתי שכדי לצמוח אני צריך יותר זמן, כמו שאמרתי לך עם החברה שהקמתי. אז פה למעשה ב-one day, ביום אחד, חתכתי את כל האימונים האישיים שלי ונתתי לכל הקולגות, לאחי, לאשתי אפילו שהייתה מאמנת כושר באותם ימים. זאת אומרת, הבאתי את זה לכל הסביבה שלי וביום אחד נשארתי עם 0 לקוחות לאימונים אישיים. עכשיו, האם זה הדבר הנכון לעשות? האם זה טוב להטביע את ה... לשרוף את הספינות או להטביע אותם לפני שאתה... ברגע שאתה מגיע לחוף? לא יודע להגיד לך את זה, היום. היום בדיעבד לא בטוח שהייתי עושה את זה, כי הייתה לי שנה מאוד קשה. אמנם מבחינה יזמית באמת לקח לי שנה להגיע ולבנות את החברה, אבל שנה שבה אתה לא מכניס, אתה לא מייצר הכנסות, אתה לא בקושי סוגר את החודש מבחינה כלכלית. אז זאת אומרת, לשרוף את הספינה מאחוריך, רגע לפני שיש לך משהו טוב יותר ביד, או רגע לפני שאתה ככה בטוח, שאתה נשאר על האי, זה לא בטוח הדבר הנכון, וזה גם לא נכון לכולם. אני עשיתי את זה, אבל שנה שלמה שסבלתי, והיה לי מאוד מאוד קשה. זה תלוי גם בסטטוס שלך, לא? כאילו אם אתה רווק, סבבה. בדיוק. אבל אם אתה יש ילד, זה... לגמרי. לסוף את הספינה הזאת. בסטטוס הנוכחי, עם 3 בנים, בגיל 38 היום, לא הייתי עושה את זה, זה ברור לי. ברור שזה סטטוס והכל, אבל כן צריך לעשות. אבל היום אם תשאל אותי מה כן לעשות, מה הנכון ביותר, זה לעשות, אם אתה רוצה לפתוח עסק, זה לא ננטוש לגמרי את מה שיש לך, כן. ובנית גם אם אתה מייצר משהו ברמת ההכנסה. זה לעשות שיפט בהדרגתיות. נכון. זאת אומרת, לאט לאט לגייס לקוחות או לייצר מיזם, כשהמיזם הזה מכניס לך את מה שהמיזם ההוא מכניס, אז אולי תיפטר ממנו. כן. אז אולי תייצר פחות ממנו. אבל לעשות את זה בצורה הדרגתית זה הדרך הטובה ביותר בעיניי, כדי באמת לא לסכן את עצמך, את הזמן שלך, את הכלכלה שלך, וגם לא להגיע למצב של, אתה יודע. ומשם בעצם קונספט התחיל, לא? כן. אז משם נולדו הרבה מאוד דברים בהמשך. בשנת 2008 פתחתי את הסטודיו הראשון שלי. בשנת 2008 אמרתי, אוקיי, בוא נפתח מקום, כבר בא לי מקום פיזי. לא כבר רשת מאמנים שרצים מבית לבית. אז פתחתי את המקום הראשון ב-2008 ברעננה. וזה לא היה חדר כושר לאימונים אישיים קלאסיים, זה היה חדר כושר לאימון אישי בקבוצה קטנה של עד 5 אנשים. מקום מפהפה, אתה נכנס אליו, נראה כמו חדר כושר בבית מלון, הציצים, הגבות בכניסה, אספרסו, כל הפסיליטיז הזה.
ובעצם יכולת לקבל את החוויה של אימון אישי, אבל בקבוצה קטנה. במקום לשלם 150 או 200 שקל לשעה, שילמת רק 80 או 100 שקלים, אבל היית עם עוד 3-4 אנשים הטרוגנים שאתה לא מכיר. כן. אז זה הקונספט ב-2008 שעשיתי, הוא עבד מעולה במשך 6 שנים, עד שהגעתי לשום מיצוי מסוים ועברתי לדבר הבא, אבל במשך 6 שנים בעצם הפעלתי את הדבר הזה. במקביל יצרתי עוד המון דברים, אחד מהם זה קהילת כושר ישראל, קהילה בעצם שוב, כמו שאמרתי מקודם, רציתי לגעת ולהשפיע על הרבה מאוד אנשים, כמו שאני עושה היום אגב, לגעת ולהשפיע על הרבה מאוד אנשים. אני לא מתרגש מלהשפיע על 20-30 אנשים, כן. אני מתרגש מלהשפיע על 20,000, 50,000, 100,000. אז יצרתי קהילת כושר ישראל עם אתר אינטרנט שמתעדכן ברמה היומיומית, עם תכנים, כתבות, קהילה, טיפים והכל, ומהר מאוד תוך שנתיים הגעתי לקהילה עם 100,000 חברים בקהילה הזאת, 100,000 אנשי ושוחרי כושר מכל הארץ, והייתי שותף בכנסים ובאירועים ובהפקות פיטנס ובמרוצי, בכל מיני אירועי ריצה גדולים והמונים, וכך בעצם זה נולד, ההשפעה והנגיעה, רציתי לגעת בכמה שיותר אנשים, וזה כושר ישראל, ומתוך כושר ישראל, הציר הזה של כושר ישראל הוביל להמון המון מיזמים בדרך. מה אתה רואה משהו שהוא ככה שחוזר על עצמו בכל פעם שרצית להתחיל איזשהו מיזם או איזשהו עסק? כי הרבה אנשים שרוצים להתחיל משהו הם כל כך עסוקים ברגע, עכשיו אני צריך לעשות ככה ולחקור את זה ולדבר עם זה ולקחת הלוואה, ויש כל כך הרבה דברים. אז מה אתה שם לב שנגיד אצלך היה משהו או מוביל עיקרי שגרם לך לעבור את כל הכאב ראש הזה, ובסופו של דבר לגרום לדברים האלה שהיה לך בראש, הרעיונות, לקרות? להוציא אותם לפועל. זה שאני לא פרפקציוניסט, קודם כל. אתה יודע, אחד הדברים שרוב האנשים ששואלים אותם, אני לפעמים מראיין אנשים, עובדים, שואל אותם, תגיד מה התכונה הכי רעה שלך, ואז הם אומרים שאני פרפקציוניסט, אתה מכיר את זה? זה תכונה רעה, והיא לא טובה לאף בן אדם. אני לא פרפקציוניסט, אני לא מחפש לעשות את הדברים מושלם, אני מחפש לעשות אותם תמיד הכי טוב שאני יכול בנקודת הזמן הזאת. היה לנו עכשיו תקופה של קורונה ומשבר, וכל העולם בסגר, הכל טוב ויפה, לקחתי את זה ועשיתי את הדברים הכי טוב שאני יכול באותה תקופה, באותה נקודת זמן. והוצאתי המון מיזמים לפועל רק בחודשיים האלה של זמן הקורונה. אז להגיד לכל בן אדם, תקשיב, אתה רוצה להוציא משהו סבבה, תכתוב תוכנית פעולה, אתה רוצה ליישב את זה על תוכנית עסקית סבבה, תרשום את המספרים בנקודות על מנת שתראה שיש לזה התכנות כלכלית, ותצא לדרך, תוך כדי תנועה הדברים יתבערו. אל תחכה שהכל יהיה מושלם, כי אף פעם לא יהיה מושלם. יש לי מכרה, למעשה ידידה טובה מתחום הזה, מתחום הזה של הכושר, שבמשך 6 שנים מדברת איתי על שהיא רוצה לפתוח מקום. עכשיו זה בסדר, לא כל אחד בשל לזה, אבל 6 שנים. מה קרה אבל בשש שנים האלה שהיא לא פתחה מקום ורק אחרי שש שנים? מה זה אובר פרפקציוניזם? יותר מדי תהיות, שאלות, בדיקות, וכן גדול, והמקום יותר גדול, יותר קטן, אולי מכשיר כזה, אולי מכשיר כזה, הקיר יהיה בצבע צהוב או באדום. נכון. הכל בסדר, תעלה את זה על הכתב, תעלה את זה, אבל כמה זמן אתה צריך? חודש? חודשיים? חצי שנה? שנה לתכנן את המיזם שלך? לא 6 שנים. אחרי 6 שנים היא פתחה את המקום משלה. סבבה, הכל טוב יפה. אני יכול להגיד לך שאני בחודש וחצי הייתי מוציא את אותו המקום כמו שלה לדרך. למה? כי צריך לתקתק דברים. לא צריך ללכת באמת על ה... לדייק את הדברים ברמה של 100% גימור. תביא את זה להכי טוב שאתה יכול. הכי טוב שאתה יכול. בנקודת הזמן שלך, עשה את התכנונים הטובים וצא לדרך. נכון, נכון, לגמרי. וזה אותו דבר גם עם יוטיוב. יוטיוב, הרבה אנשים גם שואלים, איך אתה מתחיל יוטיוב? איך זה? פשוט תתחיל, כאילו, זה מאוד... ערוץ יוטיוב, כן. אם אתה עכשיו, כי גם אני היה לי את הקטע הזה של פרפקציוניזם, והסרטון צריך להיות ככה וזה, ואמרתי, אם אני אהיה יותר מדי פרפקציוניזם, אני בחיים לא יוציא ערך, אני בחיים לא... זה טוב לשאוף לסטנדרטים גבוהים, אני יודע. גם לך יש סטנדרטים גבוהים. אנחנו קבענו כאן את הפגישה, הגעת 10 דקות קודם, אתה בן אדם מאוד מדויק ויש לך סטנדרטים, אתה קם ב-5 בבוקר, אתה מתאמן, אתה אוכל, מסתכלים עליך, אפשר ללמוד ולהבין שהסטנדרטים שלך מאוד גבוהים, וזה מעולה. סטנדרטים גבוהים מצוין. אבל תוציא דבר לפה, מה זה ערוץ יוטיוב? מה? כמובן, אתה רוצה את הפתיח הכי מושלם, אתה רוצה את הצילום הכי טוב, אל תתחיל ממשהו. אני יכול להגיד לך שגם אני בשנת 2008 או 2009 העליתי את הסרטון וידאו הראשון שלי ליוטיוב, כמובן שמחקתי אותו מאז, יש לי אותו שמור, אבל מחקתי אותו מאז, אבל העליתי.
עשיתי משהו. אני זוכר באותם ימים זה עשה משהו לאנשים, כי זה הסטנדרט הכי טוב של אותם ימים, והיכולת שהוצאתי את זה לפועל. אבל הוצאתי את זה לפועל. נכון, נכון. צריך לעשות דברים ותוך כדי תנועה, אתה יודע. מה שאני אוהב אצלך גם זה שיש לך ראש פתוח, נגיד. כיזם אני חושב שזה משהו מאוד טוב, שיש ראש פתוח ואתה פתוח לשמוע, ואתה שם אגו בצד. הרבה אנשים חושבים שכאילו ברגע שמגיעים לאיזשהו נקודה או לבל כזה שאני קצת במקום יותר טוב, אז אוטומטית הם כזה סוג של סוגרים את האוזניים שלהם ולא ממש רוצים להקשיב לאף אחד כי הם יודעים הכל. ואצלך זה אף פעם לא היה ככה, אתה תמיד היית עם ראש פתוח, וזה משהו שאני מאוד אוהב לך כאדם. וגם אתה תמיד מחייך, זה משהו. קודם כל משתדל, אני עובד על זה. כן. הרבה שנים, גם לשמור על חיוך, לשמור על דברים האלה, זה חשוב. אבל ראש פתוח, כן, זה משהו שלמדתי שאני גם ראש פתוח, גם להיות, גם לשים את האגו בצד. אני אף פעם לא יודע כלום, אני יודע, היה לי פגישה לפני כמה ימים עם איזה בן אדם, לא משנה, לגבי איזה פרויקט חדש שאנחנו עושים. והוא אמר לי, תגיד, מה אתה חושב על הדבר הזה? איך אפשר באמת, כאילו, אתה יודע, ואני כאילו, אמרתי לו, תקשיב שנייה, אני באמת לא יודע הכל. אם יש משהו שאני צריך, אני אלמד בנוגע לפרויקט הזה. אני לא יודע, הוא נורא הופתע שאמרתי לו שאני לא יודע הכל. אני מגיע כמומחה לכושר, לעולם השיווק, לעולם העסקים. אני לא המומחה הכי גדול. אני יודע הרבה דברים, ואם יש משהו שאני לא יודע, אני שם את האגו בצד, אני לומד את זה מהאנשים הכי טובים שאפשר. אם אפשר, הכל בסדר. אז האגו צריך תמיד לשים בצד. ואם שאני תמיד לומד מאנשים, גם ממך אני לומד אגב. אני יושב איתך, אנחנו נפגשים, אנחנו שותים קפה, אנחנו מדברים. גם כשהיית בארצות הברית, התכתבתי איתך, ואפילו היה לי, הסתכלתי וראיתי סרטוני וידאו מדהימים שלך, ומכל סרטון שלך למדתי משהו חדש. להגיד לך שלא, מה זה שאתה יותר צעיר ממני? זה שטויות, זה בולשיט. נכון, לגמרי. אז למי שגם לא יודע, הוא אבא לשלושה... שלושה בנים. שלושה בנים. בן שבע, ארבע. בשנתיים וחצי, יש לי בצורה קבועה כמו קעקוע של לגו על כף הרגל. לא משנה איפה אני הולך בבית, אני דורך על איזה לגו קטן כזה, כן. אז איך אתה משלב את זה? כי בן אדם עצמאי שעכשיו, אתה יודע, בסטטוס שלך, אז יש לך כל כך הרבה דברים ומיזמיים, ואיך אתה משלב משפחה תוך כדי? כי יש הרבה יזמים שחושבים שהדרך היחידה זה אני חייב כל יום סולו ולבד, ואני חושב שדווקא להפך, ברגע שאתה מוצא את הזוגיות הנכונה לך, אתה מוצא אישה שגם מתחברת לוויז'ן שלך, לחזון, אז זה משהו שעוד יותר ממנף את זה לגבעים. קודם כל, זה ממש שאלה מצוינת והיא שאלה סופר חשובה. אני מאוד מאוד מאמין, קודם כל אני ואשתי כבר 20 שנה, אנחנו מגיל, אנחנו ממש מילדות, מגיל 16-17 אנחנו ביחד, יותר מ-20 שנה קצת, וזה אחד. שתיים, אין בכלל ספק, אז יש עליות, מורדות, גם בזוגיות, גם בילדים והכל, אבל בסופו של דבר אתה צריך כן להבין שהבסיס וכל מה שאתה עושה, לא משנה מה אתה עושה, אתה לא שווה בלי המשפחה שלך, בלי אנשים שתומכים בך. ואם אתה רוצה באמת בסיס חזק, ככה אני אומר את זה לעצמי אגב, ככה אני אומר את זה ליזמים שאני מלווה. מישהו בא אליהם ואומר לי, שמע, אתמול אני ואשתי התפוצצה אליי, רבנו, אמר, תקשיב, אם לא יהיה לך טוב בזוגיות, לא יהיה לך טוב בעסקים. כשאני אומר את זה לאנשים אחרים, אני אומר את זה גם לעצמי. אני כל הזמן גם אומר את זה לעצמי. כשאני אומר לאנשים אחרים את זה, אני מזכיר לעצמי שזה הדבר הכי חשוב. ויש לך בסיס חזק ואיתן מהבית? מהבית, מהילדים, מהמשפחה, מאשתך, מהדבר הכי קרוב אליך, אתה יכול להצליח בעסקים, אתה יכול לעשות הרבה דברים, ואתה יכול לזה. ברגע שיש אגב איזשהו קצר קטן, אתה רואה מיד שדברים לא מסתדרים לך. מה זה מה אתה נגיד בכל התקופה הזאת? מאיזו בחינה? איתה, כאילו בעליות, בירידות. קודם כל, כמו שאשתי אומרת, תמיד להקשיב לאישה. אני מקשיב לה תמיד. האם אני מיישם או מיישם יותר, מיישם פחות, אבל אני מקשיב תמיד. כן להקשיב, כי בסופו של דבר אני מאוד מאמין שגם זוגיות, גם אני וגם אשתי אומרים את זה, שפעם אני דוחף אותה לכאן, אני דוחף לכאן, יש איזשהו כוחות משותפים שעוזרים לנו לעלות למעלה. אז גם אם אני חושב שאני יודע יותר ממנה, או גם אם אני חושב שאני חכם יותר ממנה, אני אף פעם לא יותר חכם ממנה, ואישה סך הכל רוצה בטובתך, לא, היא לא רוצה בטובת אף אחד אחר, אז היא נותנת לך טיפים קטנים גם אם אתה לא אוהב אותם, אז אתה לוקח משהו, גם אם אתה לוקח אפילו ב-20%, 50%, אבל אתה לוקח. והכי חשוב בסופו של דבר שיהיה שמח ושקט ויהיה הרמוניה בבית. אם יש לך שקט והרמוניה בבית, אתה באמת יכול להתקדם. אם אין לך שקט והרמוניה בבית, ולמדתי את זה על בשרי הרבה מאוד זמן, אין לך את זה, אז יש לך קצרים בכל מיזם, בכל דבר שאתה נוגע בו. וטיפ ככה לכל... איך שי האבא? שי האבא? זה תשאל את אשתי. אני מאמין ומאוד מקווה שאני אבא מאוד טוב. אני לא מהאבות שחוזר ב-8-9 הביתה. ממש לא. אני משתדל להגיע בשעות... אני גם קאט, שם קאט. אני מנהל את הלוז שלי מאוד מאוד בצורה מאוד מדויקת.
יכולים להיות לי 2, 3, לפעמים גם 4 פגישות ביום עם יזמים או עסקים שאני מלווה, ואני את הפגישות, את הרף שלהם אני שם עד השעה 4:30-5. כי אני בשעה 5, מקסימום 5:30, רוצה להיות עם הילדים שחוזרים, לקחת לחוגים, לקפוץ איתם לגן שעשועים, לעשות איתם איזושהי פעולה מסוימת. ומגיע השעה 8 או 9 שהם הולכים לישון, אם יש לי דברים ופעולות שאני רוצה להשלים, אני אשלים. להפתח את הלפטופ בבית ואני אעשה. אבל בגדול מאוד מאוד חשוב לי בפרק זמן הזה של 3 שעות, אני חושב שכל בן אדם זה, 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 זה אנרגיה שממלאת אותך, אתה יודע, ילדים, ילדים זה משהו מאוד ממלא. אני עדיין לא יכול להעיד, קשה? אבל... קשה? זה לא קל? כן, זה יגיע, גם זה יגיע, לדאוג, גם זה אתה רוצה. אנחנו צריכים למצוא את הבחורה שתעזור לי עם זה, אבל כן. גם זה יגיע, גם זוגיות וגם ילדים, וכשזה יגיע, זה דבר לא פשוט, זה מאתגר ילדים, אבל זה דבר ממלא מאוד, אתה מבין, כאילו, יש לי 3 בנים, אז אני מסתכל, אני רואה 3 ילדים שהם כאילו אני בקטן, שזה מדהים, אגב. כן, אני כאילו רק מאחיינית שלי, כי חזרתי, לא נפגשתי איתה, ואני נפגש איתה עכשיו, ולוקח אותה החוצה ואיתה, זה פשוט דבר מדהים, כאילו 4 שנים. אז כן, אז איפה אתה כרגע עכשיו, עם החיים שלך, ואיפה אתה, מה התכנונים שלך, בוא נגיד, לשנה הקרובה? אני לא חושב על 5-10 שנים, כי דברים משתנים, העולם היום משתנה כל יומיים. לגמרי, לגמרי, אנחנו מאוד מאוד דינמיים, ולמדתי שתוכניות, באמת כמו שאמרת לפני רגע, שתוכניות של 5 שנים, האימא שלהם משתנה 300 פעם. אז תוכניות שנה קרובה, תוכניות שנתיים קדימה, זה דברים שקצת יותר, שאני קצת יותר אוהב להתחבר אליהם. אני כל הזמן ידי, ידי בהרבה מאוד דברים, בהרבה פרויקטים, בהרבה מיזמים. לשים אצבע ספציפית על מיזם אחד שאני רץ עליו במהלך השנה, קשה לי לשים, כי אני רץ. לפעמים אני יכול להיות על 2-3 מיזמים. במיזם אחד אני שותף ב-50%, במיזם אחר אני שותף ב-100%, כל כולי אני הקמתי אותו, במיזם אחר אני יכול להיות יועץ אסטרטגי או יועץ עסקי. אז זה מאוד משתנה, להמשיך כמובן מבחינתי, גם בשנה הקרובה, גם בשנתיים הקרובות, להמשיך לפתח את החברה שלי, פיטנס 360, זה בעצם חברה שנותנת מענה לעסקים, זה one stop shop לעסקים בתחומי הכושר והספורט, אנחנו נותנים להם הכל, תחת מעטפת אחת, ליווי אסטרטגי, ליווי עסקי, ברנדינג, מרקטינג, כל הדברים האלה תחת מקום אחד. מבחינתי להמשיך לפתח את זה, זה אומר לגעת בכמה שיותר אנשים, לגעת ביותר עסקים בישראל, זה אומר להשפיע עליהם יותר, להגדיל להם את ההכנסות, להגדיל להם את כמות הלקוחות. זה מבחינתי הצלחה של באמת לגעת בעשרות ואפילו מאות עסקים בישראל במהלך השנה הקרובה. אז זה מטרת על מבחינתי. ואם נגיד היית יכול לחזור להתחלה שלך, שכשהתחלת להיות עצמאי בגיל 26, אוקיי, איזה דברים היית עושה שונה? או אם היית יכול ללכת לשי הזה, ומה היית אומר לו, איך לפעול בצורה נגיד מסוימת כדי שזה יגרום לו ככה פחות לקרץ או פחות, אתה יודע, קביעות? שאלה ממש טובה קודם כל. דיברנו על זה לפני כמה רגעים. אם הייתי צריך להחזיר את הגלגל אחורה וללחוש לשי הצעיר משהו באוזן, דבר ראשון קודם כל, תקשיב יותר, קח נשימה, שים את האגו בצד. לקח לי המון המון שנים לעבוד על זה ולשים אגו בצד. באמת, גם כשאתה מגיע, אחד המיזמים שלי בשנת 2009, הקמתי את אפליקציית 2009-2010, הקמתי את אפליקציית כושר ישראל, אפליקציית הכושר הראשונה באמת בישראל. היה לנו 250 אלף הורדות, תוך שנה, 250 אלף הורדות. היינו הולכים בקניון, הלכנו יום אחד בעזריאלי, אני ואחי, שאחי המצולם בתוך האפליקציה, והיינו כמו סלבים, אנשים כאילו עצרו אותנו להצטלם, שתבין איזה רמה, מאפליקציה. ושוב, זה ימים הרבה לפני שרק אפליקציות יצאו. והרבה מאוד דברים, באותם ימים פתאום חשבת שאתה על גג העולם, אתה חושב שהשמש זורחת לך, אתה יודע מאיפה, ובמצבים כאלה אתה פתאום מתחיל טיפה, אני לא אגיד לאבד את זה, ממש לא, אף פעם לא הייתי בן אדם אנוכי, ולא דיברתי לא יפה לאנשים, תמיד התנהגתי בסדר, אבל האגו קצת עלה. וכשהאגו קצת עולה, ושאתה שם, פתאום אתה רואה שהאגו מנהל אותך, ולא אתה מנהל אותו, אתה מפסיד הרבה דברים בדרך. אתה מפסיד אנשים טובים בדרך, אתה מפסיד עובדים טובים בדרך, אתה מפסיד עסקים טובים או שיתופי פעולה טובים בדרך, אתה מפסיד לקוחות טובים בדרך, אתה מפסיד הרבה דברים בגלל שהאגו קופץ. עוד פעם, קח את שי אחורה, נחזור 15 שנה לפני העולם העסקי יזמי שלי בעולם, בענף הכושר, עולם הספורט, זה לגמרי, קח נשימה, תקשיב יותר, שים את האגו בצד. נכון, לגמרי, אני רואה את זה גם עכשיו. רוב השאלות שאני שואל אותך בעצם זה גם כי אני נמצא בנקודות האלה עכשיו, וגם אני מאמין שיש לא מעט יזמים שרואים את זה, לקחת את זה, וגם אם הם עדיין לא יזמים, אז זה מחלחל באיזשהו מקום שהם ירצו להתחיל. לגמרי, תהיה בן אדם, תאהב אנשים,
רוב אנשים בישראל שיצאו, בכלל, אצלנו כאן בארץ, אנחנו כל מה חושבים שכאילו לא ידפקו אותי, ומה פתאום, ואני, שים שנייה בצד, כך נשימה, יש לך אינטואיציות מספיק טובות, תחושות בטן, להרגיש עם הבן אדם שיושב מולך, הוא בן אדם ראוי ונכון, לעבוד איתו, לעבוד איתו, לא מרגיש לך נכון, יש משהו בבטן שגורם לך לאי נוחות, תדפדף, תמשיך הלאה, אבל בלי קשר, תלמד מכל בן אדם, שים את האגו בצד, או עושה שיתוף פעולה עם בן אדם, שים רגע שנייה בצד, קח נשימה, תקשיב לצד השני, אולי תלמד ממנו, אולי תוכלו לעשות שיתוף פעולה. אבל ברגע שכולם, אני יודע ואני יודע, אני יושב עם אנשים, באמת, במהלך החיים, אני אגב נתקלתי מהצד השני בזה, ואנשים יודעים הכל, הכל הם יודעים, הם לא נותנים לך לנהל, לא נותנים לך להשלים משפט, אתה מנסה להוסיף איזשהו אינפוט מהידע, מהכלים שלך, באמת צברתי קצת קילומטרים בענף הזה, ופתאום מגיע איזה בן אדם, או איזה מפיק, או איזה מפיקה, שעשינו תוכניות טלוויזיה, או כל מיני כאלה, ופתאום הם באים ב... אנחנו יודעים הכל, ואנחנו יודעים הכל, ואתה שומע, ואתה רואה בסופו של דבר של הדרך מוטעת, אבל רגע, שנייה, עצור רגע. זה שאני צעיר ממך, זה לא אומר שאני יודע פחות ממך. אז זה האגו של אנשים שמנהל אותם, ואז בעצם דברים לא עובדים. אם יש דברים, או מיזמים, או שיתופי פעולה שלא עבדו לי בחיים, זה בגלל אגו, אחד מהשתיים, או שלי, או של הצד השני. היום למדתי לשים אותו בצד, לא לתת לו לנהל אותי. אבל אם יש צד השני, יש לו אגו, אז אני כבר לא יכול לשלוט בזה. איך אתה מתנהל מול לחצים, למשל? אם עכשיו, אתה יודע, פתאום יש לך כל כך הרבה דברים במקביל לעשות, ופתאום הראש שלך כבר מתחיל להיות אוברוולם כזה, איך אתה מתמודד, נגיד, דברים שקרו לך בעבר או עכשיו? איך אתה סוג של נשאר סנטר ובסדר? יפה, שאלה גם כן מצוינת. אני אגיד לך משהו. אני לאורך השנים, שוב, אני התחלתי בהתחלה ואני אגיד, אני פריק של ספורט. אז רצתי בחיי 5 מרתונים, 2 אולטרה מרתונים, ואני פוקד את חדר כושר, בוא נאמר. אולטרה זה 50? אולטרה זה מעל 42, במקרה שלי רצתי 2 פעמיים של 66 קילומטר כל אחד. רצוף כל אחד. רצוף, 66 קילומטר, עשיתי עוד כל מיני דברים פסיכיים. כן, זה היה. אני יכול להגיד לך שספורט תמיד היה המפלט שלי, בסדר? ספורט תמיד היה המפלט, לא סתם הוא בחיים, לא סתם אגב אני ממשיך את כל היזמות, עולם, למרות שאני נוגע בעוד כל מיני עולמות אחרים, אבל עולם הספורט הוא תמיד הלב, הסנטר שלי, בלי קשר עולם הספורט והכושר, ובגלל הסיבה הזאת שבאמת הספורט הוא תמיד חלק ממני, אם אני רוצה קצת שקט, רוצה איזשהו רגיעה, רוצה שנייה, יש לי סטרס מטורף, זה לריצה. תרוץ 10 דקות, תרוץ 20 דקות, לך קצת תתעצבן על הברזלים, וזה לא קלישה, וזה לא סתם. אוקיי, זה באמת. אם אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, אחי, אז תן בראש, צא לרוץ, תרים ברזלים, תדחוף, תתאמץ, האנדרופינים, הדברים האלה יעשו לך טוב. זה 1, 2, מדיטציות קצרות, אני לא עושה מדיטציות ארוכות, 15 דקות, שם אוזניות, מדיטציות, יש כל מיני, אגב, קטעי מדיטציות גם ביוטיוב, וגם מדיטציות בכל מיני אפליקציות כאלה של מיינד ספייס וזה. פשוט 15 דקות לשים את עצמך במרכז, אתה אשכרה יוצא בן אדם אחר. כשקורה לי איזשהו סטרס מסוים. מעולה, מעולה. כן. אז קודם כל תודה רבה על כל מה ששיתפת אותי ואת מי שצפה בנו עכשיו. הללויה. כן. ואיפה אפשר למצוא אותך כמובן? אפשר למצוא אותי באינסטגרם, פייסבוק, כמובן ברשת, באתר אינטרנט, שי אלנקרי. כמובן כאן אפשר לראות למטה את הכתובת. ונשאיר כמובן קישורים לעבוד. כן, כן, לגמרי, כאן אנחנו, אני נותן שם המון אינפורמציה, המון תוכן, בעיקר ליזמים, יזמים בענף הספורט וענף הכושר יכולים באמת להתעדכן ולקבל המון אינפורמציה, המון כלים בחינם. זהו, אז יאללה, תצטרפו. בלי שום קשר, אני רוצה לנצל גם את ההזדמנות להגיד לך תודה רבה. תודה רבה לך. אם יש משהו שאני תמיד האמנתי בו, זה אף פעם אל תשכח את ההתחלות שלך. ואני זוכר שגם, שאני גם עוד התחלתי והייתי עוד יזם ממש מתחיל, שי קיבל אותי ודיבר איתי וישבנו והוא עזר לי. אז אני רוצה להגיד לך תודה רבה, באמת. באהבה גדולה. באמת, תודה. העונג כולו שלי. אז עד כאן, תודה, גם לך, עד כאן לרעיון הזה, עד הרעיון הבא, כמובן לא לשכוח לשתף, לתת בלייק, ואם אתם עדיין לא רשומים, אז להירשם עכשיו, נתראה ברעיון הבא. ביי.